סעיף ב' אם אינו יכול לכתוב לה כתובה, אנחנו הגענו בערב שבת והזמן לחוץ ואי אפשר לכתוב כתובה, אז יש כמה פתרונות שמצינו ויש שני פתרונות מרכזיים. פתרון ראשון, הדפסת מטלטלים. דהיינו, האישה אין זמן להביא עכשיו סופר, תכתוב את הכתובה, תכתוב כל הנוסח, ייקח הרבה זמן, כן? במיוחד אם אין לך כתובה מוכנה מודפסת, אז צריך לכתוב את כל הכתובה, זה לוקח זמן. ועכשיו החתן יש לחץ זמן, כי צריכים לאכול את הסעודה לפני שבת, זה ערב שבת עכשיו, לחוץ. מה עושים? כן? אז הגמרא אמרה במעשה הזה של רבי עמי, מה הבעיה? תדפיסו לה מטלטלים. דהיינו, הוא ייתן לה עכשיו, יש לו טבעת יהלום של אמא שלו, כן? הוא יביא לה את הטבעת יהלום והיא תשמור על זה טוב טוב במקום הכתובה, ואז הוא יכול לבוא עליה. זה הדפסת מטלטלים, גמרא בכתובות דף זה. עכשיו, על מה מדובר? על מה מדובר? באיזה מציאות מדובר? רצינו בזה 3 שיטות בראשונים. התוספות בכתובות, דף נ"ו עמוד ב', תוספות כותבים שמדובר שקיבל על עצמו אחריות. דהיינו, הוא אמר, אני אחראי אם נגיד היהלום יאבד או היהלום ירד ערכו, זה לא משנה, אני עדיין חייב לך את כל הסכום. זה חילוק בעיקרון שהגמרא עושה. התוספות אומרים, הגמרא פה מסתכל פה זאת אומרת, התוספות מבין שאף על פי שפה זה לא כתוב, זאת הכוונה. על זה מדובר. עכשיו, פשטות התוספות, וכך מעיר הגר"א, פשטות התוספות, שהפתרון הזה הוא פתרון לכתחילה. וזה לא פתרון בשעת הדחק, ובמצב כזה אתה גם יכול להתנהל ככה כל החיים. כלומר, אפשר לתת לה יהלום, להגיד לה אני אחראי, ולא לכתוב כתובה לעולם. אבל תהיה קלה בין בגרשה. לא, מהרגע, נסביר, מהרגע שיש אחריות, אז היא במצב כזה, מה קורה איתה? היא אומרת, אם הוא אחראי על היהלום, היא אומרת, תוכל להגיד לי את היהלום, אין בעיה, הרי הוא אחראי על היהלום. זאת אומרת, אם קורה לו משהו, הוא חייב לשלם. אז אם הלווה לו, אז הוא משתמש ביהלום. אם הוא משתמש ביהלום, על פי שזה שלה, הוא מרגיש עדיין שזה שלו, כי הוא משתמש בזה חופשי. ואז מה קורה? לא קלה בעיניו להוציאה, כי אז מה יקרה? תיקח את היהלום ובאמת היא תלך. לכן במקרה כזה אין בעיה שקלה בעיניו להוציאה, וזה מועיל, ואפילו לכתחילה ולא בשעת הדחק, ואפשר את זה כפתרון קבוע. אבל זה לא גזירת החכמים שצריך לשעבד את כל הנכסים לאישה? מה? מישהו שסובר את זה? לכן בהתחלה הבנתי שזה גזירת החכמים שכל הנכסים שלו משהו עובד. נכון, אבל זה כן קשה. זה שיטת, שנייה רגע, זה שיטת התוספות, מה שהסברנו עכשיו זה שיטת התוספות, ככה התוספות מבין, שזה בסדר, זה מועיל. הרי כל הבעיה פה בעצם, מצד זה שכבר יש פה איזשהו חפץ, תגיד כבר יאללה, אבל החפץ יצא ממני כבר. אבל זה בדיוק לא יוצא ממנה. תוספות מבין שמתי זה נקרא יוצא ממנה, כשאין אחריות, כי אז מה קורה? אז היא לא נותנת לו להשתמש. למה היא אומרת? ניתן לו, מה יקרה? פתאום יאבד, פתאום יישבר, ואז אני מפסיד את הכתובה שלי. אז היא לא נותנת לו, אז אם היא לא נותנת לו, אז מה הוא מרגיש עכשיו? שבאמת החפץ כבר הלך ממנו, הוא אבוד ממנו. אם הוא אבוד ממנו, אז תיקח את החפץ ותלך לה. עצם זה שיש חפץ, שהוא כאילו אומר, אני רק מוותר עליו וזהו. לא צריך לוותר עכשיו להתחיל למצוא כסף. תוספות לא הבינו ככה. זאת העיקרון כאילו. לא, תוספות לא הבינו ככה. תוספות הבינו שהשאלה האם הוא יאבד רק אפילו את החפץ הזה או לא, זה מספיק לנו. ככה תוספות. הרמב"ם והריף לא הזכירו בכלל את הצורך פה בלקיחת אחריות, והסיבה היא פשוטה. הם הבינו שבאופן בסיסי הפתרון שהוצע פה זה פתרון זמני, לזמן מועט לא חי שינן שיקרה שום דבר, ולכן היות ולזמן מועט אז אפשר לתת מטלטלים בלי אחריות, אבל לזמן מועט. דהיינו מיד כשיהיה אפשר חייבים לכתוב מחדש כתובה. מי מסביר ככה? זה הרמב"ם והריף. מי מסביר ברמב"ם ובריף שבגלל שהם לא הזכירו אז סוברים ככה? החגת מחוקק, כן. באמת יש גם חולקים על הרמב"ם והריף, יש חולקים על הבנת הזו, אבל זה הבנת החגת מחוקק. הגר"א קצת רואים שגישה קצת שונה בהבנת הרמב"ם והריף.
הסמ"ג, הוא כתב שהתפסה היא לזמן מואץ, והוא כתב שצריכים לקיחת החיות, גם לזמן מואץ. בסדר? הוא כתב גם זמן מועט וגם לקיחת החיות. אז צריך לומר כמו שאתם אמרתם, או שיש תקנת חכמים שכל הנכסים יהיו משועבדים, או שיש פה בעיה של סמכה דעתה, כן? שברגע שזה חפץ מסוים, אולי באמת היא חוששת, יש פה פחד. לכן, במקרה כזה, אומר הסמ"ג, גם זמן מועט, גם לקיחת החיות. השולחן ערוך כמו מי פסק, שימו לב, השולחן ערוך כתב כמו הסמ"ג, הוא פסק כמו הסמ"ג. אחרי כך מחוקק גם בית שמואל, ציינו לדברי הרמב"ם והריף. והם אמרו, סך הכל, יש לנו פה רמב"ם וריף, אם יש פה בעיה, יש על מי לסמוך. איפה כתוב בשולחן ערוך שאפשר לעשות את זה התפסה מטלטלים? סעיף ב', כן? יכול ליתן להם מטלטלים והוא כך החיות. עכשיו, הר"ן שאל על הסוגיה, וזה ר"ן חשוב לראות בת נפקא מינות לדברים שלו. הר"ן שאל, רגע, אבל פה הסיפור של רבי עמי היה בשבת. אז מה קרה פה? איך התפיסו מטלטלים בשבת? הרי לא עושים קניין בשבת. שתי תשובות. הר"ן אמר שתי תשובות. תשובה ראשונה, עכשיו קודם כל איפה ראינו שלא עושים קניין בשבת? אלמנה, נכון? ראינו את זה בשיעור שעבר, אלמנה. עכשיו אומר הר"ן, יש חילוק בין אלמנה לבין הקניין מטלטלים. מה החילוק? זה נקרא... זה בפרהסיה, זה לא בפרהסיה. זה תירוץ ראשון. תירוץ שני אומר הר"ן, מדובר שעשו באמת בעוד יום, בערב שבת. זה אומר הר"ן. מה פוסק השולחן ערוך? לכאורה הוא פוסק מהתירוץ הראשון, כן? כי הוא לא כתב שצריכים לעשות את זה מבעוד יום. אומר בשבת, אין בעיה, תעשת מטלטלים. זה הנושא של הדפסת מטלטלים. עכשיו אנחנו נדון בנושא שני, שהוא מוזכר בשולחן ערוך בסעיף א', אבל הבאתי אותו פה כי זה קשור, הנושא קשור לנושא של הדפסת מטלטלים, וזה הנושא של קניין. האם אפשר לעשות קניין? אפשר או צריך? מה? קודם כל מה הפירוש של הקניין? האם אפשר לעשות קניין? אז קודם כל מה הפירוש של הקניין? כמו שאמרנו, אז כתובה מה זה? זה שטר שכתוב עליו שהחתן מתחייב כך וכך וכך. יש אפשרות אחרת להתחייב בהלכה. זה אפשרות לעשות קניין. דהיינו, אני בא לחתן ואומר לו, אני קונה ממך שאתה מתחייב סכום כך וכך וכך בתוך כתובה. ועושים קניין סודר. עכשיו, הכלל בגדול הוא שכל קניין לכתיבה עומד. כלומר, קניין, בדרך כלל, אחרי שיש קניין אפשר ללכת מיד ולכתוב. עכשיו, מה הדין בקניין? בשבת? בקניין, בשבת, בשעתת חג, במקום כתובה. מה קורה? אז הרמב"ם כתב שאפשר לעשות כתובה, או לכתוב קניין, או לעשות קניין. אחר כך כתב הרמב"ם, אפשר גם להדפיס מטלטלים ולכתוב מיד כתובה. נחלקו הראשונים והאחרונים בהבנת דברי הרמב"ם. על מה הוא דיבר ואיזה מציאות. הר"ן, הבית יוסף, הרב המגיד, הבינו שכוונת הרמב"ם לעשות חלוקה ברורה מאוד. קניין מועיל אפילו לכתחילה, אפילו לטווח ארוך, לא צריך להיות נחוץ לכתוב כתובה. זה כמו כתובה בדיוק. מטלטלים זה רק בשעת הדחק, ותכתוב מהר כתובה מתי שאפשר. עכשיו, יש על ההבנה הזאת קושיה גדולה מאוד. קושיה גדולה מאוד ששואלים אותה האחרונים, והיא, אם ככה, למה רבי עמי הלך להדפיס מטלטלים? למה לא לעשות קניין? הרי אם אתה אומר שהדפסת מטלטלים זה מצב של דיעבד, שאתה הדחק ורק לזמן מועט, וקניין זה פתרון מצוין, למה לא לעשות קניין? בשבת זה גם... הרבה יותר קל. לא, אם היה שבת, מטלטלים זה גם קניין. לא, אבל זה לא קניין כמו... מה ההבדל? בפרהסיה. תפסת מטלטלים. זה שניהם זה בפרהסיה, או שניהם זה בצנעה. אבל תפסת מטלטלים זה לא פעולה של... לא, קניין זה לא בפרהסיה, ראינו שהקניין זה צפות. זה בגלל האישה לא שמה לך דעתה. אז קניין זה ישר פרהסיה. לא, אז נגיד לכם תירוצים של האחרונים. אז ראיתי בזה שני תירוצים של האחרונים. תירוץ ראשון שהאבן פינה,
לא הראש פינה, אבן פינה, כן? זה חיבור על השולחן ערוך. האבן פינה, הוא כותב ככה. הוא כותב, יש פה בעיה. למה אנחנו מתירים את הקניין? בגלל המצווה, נכון? הוא אומר, זה התירוץ הראשון של הר"ן. בגלל המצווה מתירים והדפסה, בגלל המצווה, וזה בצנעה זה בסדר. אז הוא אומר, זה טוב לגבי המטלטלים. למה? כי המטלטלים, ממי הם עוברים למי? מהחתן לכלה. הקניין, מי עושה אותו? העדים. העדים, אין להם פה, זה לא המצווה שלהם. אז העדים בעצם, אין פה מצווה לעדים. כשזה חתן וכלה זה מצווה שלהם, אז אומרים, אז בזכות המצווה שלכם, במקום המצווה שלכם, לא גזרו חכמים על קניין בשבת. אבל העדים הם לא צד. אז זה לא... אבל העדים לא עושים קניין. זה העדים עושים קניין. לא, העדים הם עושים את הקניין, זה ככה עושים. העדים קונים מהחתן, זה ככה עושים. דרך אגב, הערה גם, לא יודעת השם שעשו חופות, ככה צריך לעשות לכתחילה. שהעדים הם עושים את הקניין מהחתן. לא הרב המסדר, העדים. כי זה ככה כתוב בכתובה. וקנין אמינה. קניין של הכתובה? הקניין, החיוב בכתובה. לפני, בקטנה. לא. גם מתחת לחופה. אז הם מחזיקים בזכות של החיוב? לא, מה זה קניין שהם קנו? לא הבנתי איך זה מתבטא הם קונים, מי שעושה את מעשה הקניין זה העדים, והם קונים בעצם עבור הכלה. ככה זה עובד. את מה, את הטבעת? לא, את החיובים של הכתובה. אז לא הבנתי איך זה מתבטא בפועל. לא מבין. לא מבין איך זה מתבטא בפועל. כן, סודר על ידי זה השם. עבודה עליי. מה זאת אומרת, זה לא מקנים לה, הם קניין קונים סודר עבורה. על ידי מישהו אחר. זה קניין סודר על ידי משהו אחר, רק שבדיוק על מי עושה את זה בדרך כלל? זה העדים. כמו שרוצים לעשות קניין כשמישהו אחר הוא נמצא פה. מישהו לא פה. אז אני אומר אני קורא למישהו, תקנה לי את זה בשביל זה. לא. אז הוא מגביה וזה שנייה שלו. לא בדיוק. זה מדין זכי. וקניין זה מדין עבד כנעני. אבל... לא משנה, גם אם הוא פה, אני אומר לו, תגביה את זה לא, בשבילו. לא. אז... איך זה מתבטא בסדר, בפועל? לכן... לא הבנתי. מה אני רואה? רבותיי, תעזבו עכשיו את החילוקים הקנייניים, אבל בפועל, מי שעושה את הקניין זה העדים. לא, אז אני מסביר. זה העדים עושים, זה גם מה שכתוב בכתובה. בקנינה מיני החתן. מי זה בקנינה? מי מדבר בכתובה? העדים. הם חתומים. אנן סעדה, איך, וקנינה מיני, זה העדים מדברים. כל הכתובה זה העדים מדברים. לכן, מי שעושה את הקניין זה העדים, וזה המניין. ככה בכל הקניינים איך זה שבתורה. מתבטא בפועל? העדים עושים את הקניין. מה נראה מתחת לחופה? מה? מה אני רואה מתחת לחופה? העדים באים ועושים קניין מהחתן. הרב מבין החתן מסודר הזה והם לוקחים ממנו. כן. עכשיו, זה ההסבר של האבן פינה. לכן הוא אומר, העדים זה לא מצווה שלהם, אז בשבילם לא נדחה שבת. גם ברגע הרב שיש... אבל לעולם, אם זה לא בשבת, אין בעיה. כלומר, למה ברבי מעמי לא עשו קניין? כי זה היה בשבת. זה הסבר ראשון. הרב אפשר באותו כיוון, ברגע זה ראיתי כבר שיש קניין וזה כבר נקרא פרסיה. יכול להיות. זה גם אפשרות להגיד, בגלל שברגע שאתה צריך עדים זה גם פרסיה. אפשרות שנייה, זה אפשרות שהיד אפרים כותב. היד אפרים כותב, תשמע, לפעמים יותר קל להביא טבעת מאשר לחפש שני עדים כשרים. זאת אומרת, כן? הוא רוצה להתחתן איתה עכשיו, הרב שם מהבעיה, הוא בא או רץ, אבל יש פה רק את הרב. אין פה עוד עדים. עכשיו, יותר קל להוציא טבעת ולהביא טבעת מאשר לחפש עדים. כלומר, אין ראיה מדברי רבי עמי. זה בכל אופן. אז נחזור על השיטה. זה היה התירוץ לקושת האחרונים, אבל נחזור על השיטה. הר"ן אומר, אפשר קניין לכתחילה, הדפסת מיטלטלים זה בשעת הדוח. אנחנו עושים את שלושת הדברים? זאת אומרת, הרי אם אנחנו לא עושים הדפסת עושים מיטלטלים. גם שתה, אז זהו, אז למה לא נאמר שאתה בא בסופו? לא, טבעת זה טבעת קידושין, זה לא קשור בכלל. אז למה עושים גם את הקניין וגם את השטר כתובה? למה עושים את שתיהם? מה העניין? זה כדי להעלים את החיוב. אז עשי גם הדפסת מיטלטלים, יאללה, נו. לא צריך. הדפסת מיטלטלים זה פחות טוב מאשר שטר וקניין. לא, אבל עושים את שתיהם, אתה עושים גם את זה. מדפיס במקום על מיטלטלין, אתה מדפיס על הכתובה. כן, אבל אם אתה כבר עושה שטר כתובה, אז מה לעשות גם קניין עדים? כי יש דברים שהקניין יותר טוב מאשר הכתובה. יש דברים, כנגד קניין, אתה לא יכול לומר פרעתי, יש כל מיני דברים שזה, כן, גם כנגד שטר, אבל יש חילוקים. הקניין הוא מעלים את השטר, כן? הוא מעלים את השטר. הוא מחזק את השטר. עכשיו, הטור והמעריק הבינו בדעת הרמב"ם, כן? הם הבינו בדעת הרמב"ם
שבין קניין, בין הדפסת מיטלטלין, זה רק בשעת הדוחק, ומיד כשאתה יכול, תכתוב שטר כתובה. הסמ"ג הבין בדעת הרמב"ם שקניין זה מועיל רק במקומות שאין כותבים כתובה. במקום שאין כותבים כתובה, אפשר לעשות קניין. במקום שכותבים כתובה, אין דבר כזה קניין. למה? כי אישה היא לא מבינה קניין, לא קניין וזה. היא מאמינה בשטרות, כן? קניינים זה נראה לה מאוד ככה, מאוד וירטואלי, לא סמכה דעת, זה דיבורים, כן? זה דיבורים, לא סמכה דעת. עכשיו שימו לב, יוצא שלפי הסמ"ג בעצם, קניין זה בכלל לא סתם כללי, במקומות שכותבים כתובה, קניין זה לא פתרון, זה לא מועיל. גם לא זמני? השולחן ערוך, מה? גם לא זמני לזמן? לא, גם לא זמני. אז השולחן ערוך הוא פסק כמו מי? הוא פסק כמו הבנתו ברמב"ם. רק אם אי אפשר. אז מה אומר שאם אי אפשר לעשות את הכתובה, אז אתה כן יכול לעשות קניין. זה מה שהוא אומר. אבל רק במקומות, זה לא משנה, רק במקומות אי אפשר לכתוב. לא, רק במקומות שלא נוהגים לכתוב כתובה. כן, אז זה כן יועיל, באותו מקום. כן, אבל זה בסדר, אבל אומר הלכה למעשה, במקומותינו אנחנו נוהגים לכתוב כתובות, כן? אז לכן זה בעיה. כן? עכשיו, השולחן ערוך פסק לפי הבנתו ברמב"ם, דהיינו שקניין מועיל לכתחילה. וזה מה שכתוב בסעיף א', שאפשר לעשות או כתובה או קניין. בסדר? הרי מה? הוא אומר לו, צריכים ללעוד כמו דברי הטור. דהיינו, רק בשעת הדחק. הבח, הוא כתב לדינה כמו הסמ"ג. אף פעם לא. אף פעם לא. התז אמר, שימו לב, תז, סברה חדשה. אבל לא בסמ"ג, לא? מה? זה לא פשוט הסמ"ג ש... ככה הוא מבין, הבח ככה, כן. עכשיו, התז, הוא אומר, אפשר לעשות כמו הטור, למה? כי יש לנו סברה שהרמ"א כתב אותה בסעיף ג' והיא שהיום אנחנו פחות לחוצים על הכתובה, למה? בגלל יש לנו חרם דרבנו גרשום, ואז חרם דרבנו גרשום אתה לא יכול לגרש כמו שאתה רוצה. ממילא אין פה קלה בינה ולהוציאה, ממילא הכתובה היא לא כל כך קריטית, ולכן היום ניתן להקל כמו הטור. בספר ישועות יעקב הוא כתב עוד תירוץ, וזה גם מתרץ את דברי רבי יעני. הוא כתב, זה מורה כתבי תשובה, שיש חילוק. אם יש זמן לכתוב כתובה ובמקום לכתוב כתובה עשו קניין, אז הקלה מן הסתם היא מתרצה, כי היא יודעת שיש זמן והיא לא לחוצה, זה סימן שסומכת דעתה. אם אין זמן לכתוב כתובה, אז קניין לא מועיל במקרה כזה. למה? כי ההקלה, מה היא מרגישה? טוב, איזה זמן לכתוב כתובה? רוצים ככה, עושים לי איזה משהו תרגיל, כן? עשו לי קניין, זה לא מועיל, לא סמכה דעת. לכן הוא מחלק בפועל, אם יש זמן, כתובה קניין מועיל. אין זמן, קניין לא מועיל. עכשיו, זהו. עכשיו, דווקא מינה בדבר הזה, כן? ולי פעם היה מעשה, החתן איבד את לא, איבד את הכתובה. איך? הוא איבד את הכתובה. ביום החופה, בלילה של החופה, הוא מתקשר אליי, הוא אומר לי, איבדתי את הכתובה. אבל הרב נשמע, לא, רוצה את הכתובה. מה? לא, הכתובה האמיתית, העתק, פוסלים אותו. אז אין את הכתובה. מה זה פוסטים בעברית? לא, כותבים עליו בהעתק, אז הוא לא תופס. מבחינה הלכתית, צריך את הכתובה צריכה להיות אצלה. בשביל מה שהעתק, מה קורה באמת אם הכתובה הולכת לאיבוד? אז העתק כדי להגיד שהכל נעשה כדת וכדין כמו שצריך, אבל אסור שיש שתי כתובות, הכתובה צריכה להיות אמיתית אצל החתן. עכשיו, מה עושים? אז קיצור, אז למה זה נגיד פה? הכתבתי עוד פעם את העדים, העדים היו פה, אז ככה רצנו בלילה, הכתבנו עוד פעם את העדים על כתובה חדשה והכל. אבל אם העדים לא היו פה למשל, נגיד העדים נסעו, אז יש לך פתרון, שעת הדחק? לא. לא, קניין. עושה קניין. לא צריך עכשיו לחפש מטלטלים בשווי כתובה, זה סיפור. אתה עושה קניין בפני עדים, זה שעת הדוחק,
שיטת השולחן ערוך, אתה אז... לא הגיע, כתובה לך ישר לחמה, איך הכתובה אצל החתן? תראה, אחר כמה ימים מצאו אותה בתענית של החתן, אבל אותו זמן לא היה. טוב, סעיף ג', רבותיי. סעיף ג'. כתובה שעבדה. כן? אז כתובה שעבדה, זה גמרא בכתובה דף נ"ז עמוד ב', אומרת לנו בכתובה שעבדה יש לנו בעיה שבעילתו בעילת זנות. כלומר, הכלל הגדול, רבותיי, בואו נסכם את הכלל הגדול. הכלל הגדול, אסור לבוא על אישה בלי כתובה. אם אין כתובה, יש בזה בעיה של בעילת זנות. עכשיו, באיזה מקרים יש בעיה של בעילת זנות? אז עבדה כתובתה, גם במקרה כזה. הוא היה בסדר, הוא כתב כתובה הכל. אבל נבדק כתובה, מה עדיף? זה איך לכתוב? כתובה חדשה. כל עוד לא כתב כתובה חדשה, בעילתו בעילת זנות. מה? מפורשת בכתובות דף נ"ז עמוד. עכשיו... זה אפילו... כתובה שעבדה כתובה ש... אפילו לאחר שנה שנתיים, נכון? כן, נכון. נכון. עבדה כתובתה. למשל, זה קרה בעליות. בעליות. אנשים עלו לארץ. זה קרה לא אחת ולא שתיים. שתוך כדי העברת דירה, כן? לא מוצאים את הכתובה. מה עושים? מחדש קיצור? אז מה? הולכים וכותבים כתובה חדשה. זהו. אבל איזה עדים? מי יחתוך? מה? איפה הם? יש נוסח לכתובה שנאבדה, ומחתימים עדים חדשים, ועושים הכל, מה שנקרא זה כתובה דרך פוסלים את גסה. הכתובה שהיא נמצאת? כן, מה? פוסלים את הכתובה הישנה שהיא נמצאת? כותבים לא, שהכתובה הזאת היא במקום כתובה שנאבדה, לא יודעים איפה הכתובה, ואז אחר כך צריך להביא שובר אם רוצים לשלם את הכתובה, אבל יש נוסח מובנה לכתובה שנאבדה. נקרא כתובה דרך גסה, כתובה שנאבדה. עכשיו, מה הדין לא, שאלתי אותו אם הוא יודע איפה הכתובה שלו נמצאת, כי... אנשים... אני למשל... אתה לא יודע מה אתה דואג. זו שאלה אמיתית, אם הלך לאיבוד, אף אחד לא יודע. אסור לו? צריך לדעת, כן? כי היא חושבת שיש לה כתובה. צריך לשאול, צריך לדעת איפה הכתובה. הכתובה צריכה לדעת איפה הכתובה. כל הכתובות במגילה. אבל יש עותק ברבנות. כל שמור במגילה. זה לא מספיק העותק שברבנות, כי על העותק של הרבנות כתוב עותק. כלומר, זה ברור שזה לא כן, אבל אם ירצו לתבוע מישהו ונגיד אחר מהשם... אז לכן, זה לא... לתבוע על פי העותק של הרבנות זה לא פשוט. זה לא פשוט. כן? יש דיונים שלמים בעותק של הרבנות. האם אפשר? כי כתוב בהלכה שאסור שיש שתי כתובות. בסדר? אז השאלה היא, מה עושים בעותק של הרבנות? אז בשביל זה, אז יש מי שאמר, זה בסדר, זה אצל הרבנות, אי אפשר לתבוע פעמיים. כן? אבל בעצם מה זה אומר? שהעותק של הרבנות הוא לא... תקף. הוא לא תקף. כן? יש מי שאומר לא, צריך לכתחילה לפסול את העותק של הרבנות. לכן הרבה ברבנויות כתוב על העותק של הרבנות, כתוב עליו בגדול עותק, כן? כל הטוב. בכל הטופס כתוב באפור כזה, עותק. ואז אתה כותב את כל הזה, אבל זה עותק, כן? אז זה בעצם לא תקף. זה בא בעצם להגן את הבעיה, זה בא לפתור את הבעיה של הוכחת יהדות ושהכל נעשה כדת וכדין והם נשואים לכל כמו שצריך, כן? אבל מבחינה ממונית זה לא תופס. לא, אבל לכאורה באמת, התקנה של רבי מאיר פה לא חלה. כי היא יודעת, היא חושבת שיש כתובה, ואף אחד לא יודע שזה הלך לאיבוד. אז כאילו אין פה בעיה של בעילת זנות. מה הבעיה שיש פה? כי באמת אין פה כתובה. אבל לא אף אחד לא יודעים. יודע מזה. כל הבעיה שצריך כתובה זה כתובי שלא יהיה קלה בינה והוציאה, והיא גם יודעת שהיא לא קלה בינה והוציאה, הם כולם יודעים צריך שהכל לדעת בסדר. איפה הכתובה. אם העיקר הבעיה זה מההקלה לא יודעת איפה הכתובה. הם יודעים, חושבים שהכל בסדר. אם היא יודעת שהכתובה קצת אימא שלה, זה בסדר. היא באמת אין כתובה. היא לא יודעת, איך תדע? היא לא יודעת, היא לא יודעת והוא לא מה יודע. איתו כל יום? מה אתה רוצה שתעשה? לא צריכים לדאוג כל יום, אבל פתאום החמות מתקשרת, וואי, עשיתי כביסה, פתאום שמתי לב שהכתובה הייתה בפנים, אז הם צריכים לכתוב כתובה חדשה. טוב, רבותיי, יש לנו עוד הרבה דברים פה. עכשיו, מחילת הכתובה ותנאי כתובה. עכשיו, זה סוגיה ארוכה וחשובה. בכתובות דף נ"ד עמוד ב', נ"ו, נ"ז, כתובה ארוכה. יש שם מחלוקת, נזכיר את המחלוקת הבסיסית. הגמרא מביאה שם, המשנה קודם כל,
הכתובה זה 200 לבתולה ו100 לאלמן. מה קורה עכשיו? בעל הוא קצת עני, והוא רוצה לעשות, הוא מבקש הנחה מהכלה. במקום 200 בואי נעשה 100. מה הדין? רבי יוסי אומר בסדר. רבי יהודה אומר לא, זה לא בסדר, אלא אם כן כתבו. רבי מאיר אומר כל מי שפוחת מסכום הכתובה, בעילתו בעילתו. זה המחלוקת. רבי יוסי מועיל הכל. רבי יהודה רק אם היא כותבת. כלומר, מה זה כותבת בעצם? כלומר, אתה לא יכול להתנות, אתה לא יכול לכתוב לכתחילה 100, אתה צריך לכתוב 200, ואחר כך היא כותבת, התקבלתי ממך מלא. רבי מאיר אומר, לא מועיל. כן, בעילתו בעילת זנות. עכשיו, הגמרא מבארת להדיא שלרבי מאיר, אם ייתנו, זה לא מועיל. למה? כי רבי מאיר סובר שכתובה דאורייתא, וכל המתנה על מה שכתוב בתורה תנאו בטל. עכשיו, אף על פי שתנאו בטל ובעצם יש לה כתובה, תנאו בטל ויש לה כתובה, אף על פי כן בעילתו בעילת זנות. למה? כי היא חושבת שאין לה כתובה, ולכן לא סמכה דעתה, ולכן בעילתו בעילת זנות. זה הגמרא מסבירה בדעת רבי מאיר. עכשיו, הגמרא אומרת בפירוש הלכה כרבי מאיר. עכשיו, להלכה זה יותר מסובך מזה. אז להלכה כולם הסכימו שאם יש תנאי, התנאי לא מועיל, דהיינו יש לה כתובה, ואף על פי כן בעילתו בעילת זנות. עכשיו שימו לב, זה לא כל כך פשוט, שהרי אם אתה פוסק שכתובה דאורייתא זה מובן, אבל זה לא רק התוספות שפוסקים שכתובה דאורייתא. הרמב"ם אמרנו מה הוא פוסק כתובה דרבנן, אז איך הוא אומר שאם יש תנאי התנאי לא מועיל? אומרים הרב המגיד והר"ן, נכון, הרמב"ם פוסק כמו רבי מאיר, אבל לא מטעמו, לא בגלל שכתובה דאורייתא, אלא הרמב"ם פוסק שכתובה דרבנן, והרמב"ם סובר שכתובה דרבנן, ועשו חיזוק לדברי יותר משל תורה, ויוצא שהבבי שכתובה דרבנן, מי שמתנה על הכתובה תנאו לא כלום, ויש לה כתובה, ואף על פי כן בעילתו בעילת זנות, בגלל שלא סמכה דעתה. הדין הזה נפסק במפורש בסעיף ט'. כן, סעיף ט'. סעיף ט' וסעיף ג' הם קשורים אחד בשני. עכשיו, זה בתנאי. עכשיו, מה זה מחילה? מחילה זה בעצם עשו את הכתובה הכל כמו שצריך, ועכשיו היא אומרת אני מוכרת על 100. כלומר, זה במקרה שהיא אומרת הרי אני כאילו התקבלתי. מה קורה במקרה כזה לרבי מאיר? עכשיו רבי מאיר, מה הלשון שלו? כל הפוחת מ-200 הרי זה בעילת זנות. מה כוונת רבי מאיר? נחלקו הראשונים. המרדכי הביא שרבי מאיר אומר הרי זה בעילת זנות, אבל הנה חינמי המחילה שלה היא תקפה. כלומר, באמת הוא חייב לה כמה? 100. והמחילה שלה היא, אלא מה? הרי זה בעילת זנות. ולכן מה לעשות כתובה חדשה? מה? ולכן מה לעשות? עכשיו, והיות ויש לנו דין, וכדי שלא יהיה בעילת זנות, צריך לכתוב כתובה חדשה. אבל הדברים שלו הם קיימים, זה תקף בהלכה. מה נפקא מינה אבל? מה? מה זה משנה? שנייה. זה דעה ראשונה, זה תקף. וזה בעילת זנות. הרמב"ם, נחלקו הראשונים, נחלקו הפוסקים בהבנתו, אבל הרב המגיד והר"ן, הם כתבו בדעת הרמב"ם, שגם אם כתב לה מחילה, זה לא מועיל. אם היא כתבה לו שהיא מוכלת, זה לא מועיל לרבי מאיר. דהיינו, כשרבי מאיר אומר, כל הפוחת, הרי זה בעילת זנות, זה לא רק שהוא אומר זה בעילת זנות, אלא הוא אומר, בגלל שזה בעילת זנות,
כלומר, מהרגע שאתה פוחת זה בעילת זנות, ואם זה בעילת זנות, אז זה לא עובד. דהיינו, המחילה היא לא תקפה. כן, זה פשט לא. זה לא פשוט בכלל מה פשט, כן? זה מחלוקת הוא בא לחלוק על רבי יוסי, הוא בא לחלוק על רבי יהודה. השאלה, במה הוא בא, האם הוא בא לחלוק ולומר, האם הוא בא לומר, מה שאתם אומרים, זה יכול להיות בהלכה, אבל זה בעילת זנות, אז זה לא פותר לי את הבעיה. או שהוא בא לומר, בגלל שזה בעילת זנות, אז כל מה שאתם אומרים זה לא נכון. זה בדיוק המחלוקת. את האפשרות הראשונה? אפשרות ראשונה זה לומר, מה שאתם אומרים מבחינה הלכתית, זה נכון מבחינה ממונית, אבל לא פתרתם את הבעיה של הבן אדם הזה, שהרי סוף סוף יש פה בעילת זנות. כלומר, הוא לא חולק על הדינים, אבל מבחינה ממונית, אבל הוא אומר, יש פה בעילת זנות. מה נפקא מינה? דווקא מינה היא שלהיות וזה לא בעילת זנות, אז אתה צריך לכתוב כתובה חדשה. אבל הכתובה, אבל המחילה תקפה. לא משנה, אבל אני בכל מקרה עושה כתובה חדשה. דווקא מינה היא, ממתי תכתוב את הכתובה חדשה למשל? זה נראה בסעיף ד'. יש דווקא מינות בדבר. ממתי? כן. ממתי? עכשיו, אפשרות שנייה, אמרנו, זה שהמחילה אפילו היא לא תקפה. בסדר? עכשיו, זה הבנת הר"ן והרב המגיד ברמב"ם. כן, יש לנו מרדכי מצד אחד, אומר המחילה היא תקפה ויש פה בעיה של בעילת זנות. הרמב"ם מבין המחילה היא לא תקפה. לפי הרמב"ם, לפי הבנת הר"ן והרב המגיד. עכשיו, השולחן ערוך, הלשון של השולחן ערוך פה היא כתוב ככה: אם כתב לכתובה בנעבדה, או שמחלה לו, שכתבה לו התכוונתי כתובתי. צריך לכתוב אחרת בעיקר הכתובה. אז משמע פה, אם אתה אומר שצריך לכתוב כתובה אחרת, מה משמע? ממש כלום, זה או רמב"ם או מרדכי. לא, שנייה רגע, לכאורה מה משמע? שמחילה לא מועילה? לא, משמע שהמחילה מועילה, ולכן צריך לכתוב כתובה אחרת. רגע, ולרמב"ם? מה? והרמב"ם? מחילה לא מועילה, אז הוא לא אמר כלום. אוקיי. לא אמר כלום. הכתובה הראשונה תקפה. כן, ככה לכאורה. כן? אז לכאורה פה כתוב שהמחילה היא, כתוב פה שצריך לכתוב כתובה חדשה, לכאורה משמע שהמחילה היא מועילה. מקשה על זה בית שמואל. בסעיף ט' השולחן ערוך כתב, יש מי שאומר שהמחילה היא יש מי שאומר שהאישה יכולה למחול על הכתובה לאחר הנישואין, רק שיהיה בעילת זנות. אז הוא אומר, מה זה יש מי שאומר שהאישה יכולה למחול? משמע שמה שעובר על השולחן ערוך לא כמו יש מי שאומר הזה. דהיינו שאישה לא יכולה למחול, כלומר מחילתה לא תקפה. אבל פה כתוב לכאורה שהמחילה תקפה. זה קושיית בית שמואל. הבית שמואל מיישב והוא אומר לא, לעולם אני אגיד לך שמחילתה שהשולחן ערוך פסק כמו הרמב"ם, שהמחילה לא תקפה. אז למה צריך לכתוב כתובה חדשה? למה אומר הבית שמואל? בגלל שהאישה לא יודעת מהדין הזה שמחילה תקפה או לא תקפה, והיא חושבת שתקפה, ואז יש לנו בעיה של בעילת זנות. לכן הפתרון הוא מה? לכתוב חדשה. ככה מסביר הבית שמואל. אז זה ככה בית שמואל. ובסעיף ט' השולחן ערוך כותב שבכל מקרה לא משנה אם תגיד מחילת תקפה, לא מחילת תקפה, תנאי, לא תנאי, לא משנה שום דבר. בכל מקרה יש פה בעיה של בעילת זנות מהרגע שניסו להוריד את הסכום. כלומר, גם אם בפועל ניסית להוריד וזה לא הלך, האישה כבר חושבת שמה? שזה שהורידו לה, יש פה בעיה של בעילת זנות. טוב, זה דברי המחבר.
הרמ"א פה הוסיף שתי הערות חשובות. הערה ראשונה, עיר שכבשו הקרקור, דהיינו באו חילות המלך וכבשו את העיר, ובגלל זה נאבדו הכתובות. אז המעריק כותב שאם היה עיר ונכבשה, ובגלל זה נאבדו הכתובות, אז זה הכותבים צריכים לכתוב כתובות חדשות, הרי אסור לשהות עם אישה בלי כתובה. אז מה הפתרון, אומר המעריק? אז בודקים כל אישה, פחות או יותר, לפי משפחתה, וככה מנסים לשחזר את הכתובות בעצם. בתשובות מוצל מיש הוא כתב, וזה גם דווקא מן ההלכה למעשה, נגיד אישה נאבדה לה כתובה, אז צריכים לכתוב לה כתובה חדשה. אז כתבו סכום מסוים. אחר כך מצאו את הכתובה הישנה, מה התברר? הסכום בכתובה הישנה היה הרבה יותר גבוה מאשר בכתובה החדשה. אז בא הבעל ואומר, רגע, ויתרת כבר על הכתובה הישנה, הרי כתבנו חדשה. אומר המוצל מיש, לא, ודאי שלא ויתרה על הזכות. כתבו כתובה כדי לא להיות במצב של בלי כתובה, אבל היא לא התקבלה. אלא אם כן, אלא אם כן כתבו בצורה מיוחדת, עיקר ותוספת, שאז באמת כאילו הלכו, הראו פה שעשו באמת משהו חדש, לא רק כדי לפתור את הבעיה. כלומר, אם כתבו סכום כללי, אז מבינים שעשו את זה כדי לפתור את הבעיה, אז אומרים לא התכוונה לוותר על הזכות הממונית. אם כתבו סכומים מדויקים, זה העיקר, זה התוספת, זה הנדוניה, אז אומרים שפה יש פה משהו מדויק, ובעצם מסכימה לוותר. ואף על פי שהאישה אומרת עכשיו היא לא מסכימה. כן. זה לא... עכשיו, הערה אחרונה, הרמ"א כתב שבמקומות שנוהלים כמו חרם דרבנו גרשום, אין סיבה, כאילו לכאורה לא היה צריך להקפיד על הכתובה. עכשיו, למה? כי לא קרה בעינם לגרשם. עכשיו, יש פה הערה גדולה וחשובה. מה המקור של הרמ"א? המקור של הרמ"א, הוא לומד את זה מדין אנוסה. שבאנוסה מה כתוב? שלא צריכה כתובה למה? כי לא יכול לגרש אותה. כי הוא לא יכול לגרש אותה. אז האחרונים העירו על הרמ"א שלכאורה המקור הזה הוא לא מקור מספיק. למה? כי באנוסה באמת אם הוא מגרש אותה מה קורה? כופין אותו לעשות אותה מחדש. כי הוא לא יוכל לשלחה כל ימה. אבל רבנו גרשום, אם בן עמד עבר וגירש בעל כוחה, הדין הוא שהיא מגורשת. לכן זה בכלל לא אותו דין. עכשיו, לעניות דעתי יש עוד הערה על הרמ"א הזה, שלכאורה, הרמ"א, אנחנו נראה את זה בסעיבה, הוא פסק כמו רבנו תם, שכתובה דאורייתא. עכשיו, אם פוסקים שכתובה דאורייתא, אז אי אפשר ללמוד מדין אנוסה. שהרי אנוסה היא בעולה. והתוספות בעצמם כתבו שבאנוסה אנחנו אומרים שלא תקלה בעינה לגרשה, כלומר נותנים נימוק דרבנן בגלל שהיא בעולה, אבל בתולה זה גזירת הכתוב, זה לא מדאורייתא, זה לא בגלל הטעם שלא תקלה בעינה לגרשה, אלא זה גזירת הכתוב, ואז לפי זה אתה לא יכול לחלק בגלל רבנו גרשום ולהגיד שיש מקום להקל. על כל פנים, הרמ"א סיים שהמנהג הוא לכתוב, כלומר להקפיד על הכתובות, כלומר הוא אומר כנראה הם לא מקבלים את הסברה שלי, אבל כמו שאמרנו התז הסתמך בסברה של הרמ"א כדי להקל במקרה של כתובה במקרה לעשות קניין, לעשות קניין. עד כאן סעיף ג'. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.